לאכוף את הספר ועוד כמה הקדשות יחד עם זיו וליאור. כן. הוא לא הקדיש לי הרבה סירוב עם השם, אבל הוא כתב אותו לי, למשל, על ריסייך נח הערב. על ריסייך נח הערב, יפה מאוד. מאיפה המנגינה של מי? היה לנו חבר פליט פולני, רומן ולדמן. אוקיי. שמאוד אהב את השירים של נתן, סנטרן בלתי רגיל, והיה בא לכאן, ממש הפך לבן בית. הוא הלחין או שהוא הביא את המנגינה? הוא הלחין את השיר הזה ועוד שניים, שלושה שירים. אהה, יפה. רומן ולדמן. תגידי, אוקיי. בואי עזיזה, יפת קומה, אני יודעת, כל מיני שראו, נתן לי הקדשות, איכשהו הכנסנו את זה למחשב במשמרת. לפי מה הוא בחר שיר שהוא מקדיש לזיו או שיר שהוא מקדיש לליאור? כלומר, לפי אופי השיר, לפי אופי הילד, אם יש שיר שמוקדש לליאור דווקא, או לזיו, נראה לי שזה שיר ראיתי לזיו, אני לא זוכר איזה. לזיו הוא הקדיש רק שיר אחד. רק שיר אחד? הספירה לאחור. וואו. וזיו חיבר לזה מנגינה. וואו. זיו מוזיקאי. כן, אני יודע. אגב, את יודעת, בשירה של נתן יש מאוד, קוראים לו קהלת, המון מוטיב הזמן שחולף, הימים שעוברים, הנאורים שבאו אל קיצם, הזמן שלא יחזור. ובחיי היום-יום, זה היה ניכר העניין הזה של המוטיב הזמן ההולך ואוזל? מות היגון והתוקה. כן, זה כן. עכשיו, הרבה מזה, ספירה, תבקשי סליחה מנתן. למה? כי לכל אדם יש פוזה. כן. נכון, הוא לובש לבוש מסוים. נכון. הוא לובש על עצמו פוזה ומציג את עצמו. אני לא אומרת שהתוגה שלו הייתה פוזה, אבל הוא נחשב למשורר התוגה. כן. זאת אומרת, את התוגה תבוי ב... זאת אומרת, בחיי היום-יום לא ניכר היה תוגה בשום פן. בחיי יום-יום הוא היה פעלתן, הוא אהב לרקוד, הוא אהב... אוקיי, בסדר. יופי, חיים, אהב את החיים, זה טוב מאוד. אבל אתה אומר, וגם מוטיב הזמן לא ניכר היה בחיי היום-יום, כאילו איזשהו פליטות פה שאומרות איך הזמן עובר, הזמן רץ, כבר עברה שנה, שוב עברו שנים, והזמן ההולך ומתקצר. ויש לא בספרים שלי. כן, השאלה היא בחיי היום-יום, זה לא היה המוטיב שקיים בחיי היום-יום. בחיי היום-יום כל אחד הלך בנתיב שלו, לא עבדנו יחד. אוקיי. הוא היה מחנך מהשורה הראשונה, יום בלילה הוא היה עם הקבוצה. אפילו עם ליאור על הכתפיים הוא היה בא לפעולו להגיד להם לילה טוב. כן. הם זוכרים את זה. גם מוטיב הים, את יודעת, יש לו הרבה ים ב... כן, בזה התחבטתי לפני כמה ימים עם מישהי. האם בעיר שהוא נולד, קייב, היה ים? עם קייב לא אין ים, גם, רק באודסה אולי. היה גם. אוקיי. היה... אבל הוא עלה בגיל שנתיים, אז זה לא... שלוש. שלוש, זה כל כך, לא יודעת כמה יקיר, ספג את הים. זיו אומר שהוא זוכר, ואני מאמינה לו, מגיל שלוש, מגיל שנתיים שלוש דברים שהוא יכול לספר על ניו יורק. ממש... אז אולי הוא ספג איזשהו אגם שם. לא, אבל... יש אדם שלא אוהב, נכון. ים, תגיד לי. עכשיו, שאלה אחרת שנוגעת לקיבוץ, איך הקיבוץ בתחילת דרכו של נתן, בתחילת דרכו, הסתכל על נושא שהוא כותב שירים, פרגנו אותם? זה היום פרויקי יספר על זה, אני לא אגזול. בערך, עזבי פרויקי, המצלמה כבר עד שהיא, לא יודע אם היא תצלם את פרויקי. משהו זריקי, רק חלקיק תשובה, שנקבל מושג. הוא עבד בבניין, הוא פרנס את עצמו בבניין. אוקיי, איזה מלאכות היו הקיבוץ נתן לו? זאת אומרת בניין, מה עוד? איזה עוד סוגי מלאכות הוא היה פה עושה בקיבוץ? אני הבנתי ממנו פעם, סיפר לי שהוא היה קברן, בקף, עם דבורים. התעסק עם דבורים. אתה מרדיר אותי 70 שנה.
שנה חורנית. אוקיי. זה לא פשוט. זה לא פשוט, נכון. יש בזה הרבה עוצמה ויש בזה הרבה כאב. נכון. חיים שלי איתו היו ספוגי כאב. הן בגין דברים שקרו לנו, לשנינו, מות הילדה הראשונה. זה לא ידעתי. שקרה לי ליאור. הייתה גם ילדה? כן, התינוקת מתה. בלידה? לא בלידה, אבל זמן קצר אחרי. Oh. בכל אופן, הוא היה כל כך טבול בהוראה. עד היום התלמידים שלו, באותה כיתה, קראו לה לפיד. לכיתה? לא, לכיתה, היו שמות כן. בכל כיתה. אז לפיד, אוקיי. לפיד יום בלילה. עכשיו, איזה כיתה? שלהבת יום בלילה. אהה. זית יום בלילה. איזה כיתות הם היו? יחידת ביניים, יסודי, תיכון? לא הבנתי. איזה כיתות היו הילדים? באיזה גילאים הוא לימד? זין עד יוד בית. חטיבת ביניים ותיכון, אוקיי. והוא היה כמו מחנך, או איזה מקצועות הוא לימד? הוא היה מחנך ומורה לספרות. אהה. הוא תמיד הכניס דברי חינוך ו... אסלח לי. כן. הטפת מוסר. למה? מה רע? השומר הצעיר כן. מטיף מוסר בשער. מה את אומרת? כבר אז היו צניעות והצנעה לכת, דברים כאלה? דווקא. וזה לעומת יותר ממחנות עולים? השומר איש אמת, השומר דובר אמת. אתה ממש 10 הדיברות. אוקיי. מה, זה אתה יכול לדעת בלעדיי? כן, אבל לא ידעתי שהוא היה גם מטיף מוסר לחבר'ה. אני לא אומרת מטיף מוסר, קראו לזה חינוך. חינוך, אבל איזה חטאים כבר היו לילדים אז? המחנכים של אז, חבר העובדים, אני אזכיר את גרישה, אני אזכיר את אפרים, אני אזכיר עוד, פשוט ראו חובה לחנך. יפה מאוד. ואני לא אהבתי. למה? מה רצית? מה בדיוק הייתה אלטרנטיבה של החינוך? בוא נסה לחנך אותי, נסה תרגיל. לא, אבל לפחות להציב יעד, לפחות להציב יעד. אני הייתי מועמדת לשחק בבימה. וואו. הייתי בחוג הבימה והיה עליי להחליט לשריד או להבימה. צבי פרינגל אמר, את נשארת כאן. את מדברת על 47? מה? על איזה שנה את מדברת? אני מדברת על 47, שאני נחלפתי לשריד. ובסוף בחרת בכל זאת ללכת עם נתן. את נתן הכרתי ב-42. ב-42, זאת אומרת 5 שנים כבר הייתם ביחד. לא היינו ביחד, היינו על קו הטלפון. באיזה גיל הכרת אותו? ב-42? אני הייתי בת 16. אוקיי, אז מגיל... והוא קצת גדול ממך או...? 3. אוקיי, אז הוא היה 19. אוקיי. איפה הכרתם? בתל אביב? סליחה, בפתח תקווה, כן. וואו. את מכירה את משפחת ויסוקר? יואל ויסוקר, היה יואל שר. מאוד מצלצל. מצלצל. תגידי, ידוע לך איזה משוררים הוא אהב לקרוא, או איזה משוררים ישראלים, או אמריקאים, או רוסים, אני לא יודע מה הוא אהב לקרוא, או הושפע מהם? הוא אהב אהבת נפש את ביאליק. את ביאליק. הוא רצה לעשות דוקטורט, הוא למד באוניברסיטה של תל אביב, הוא רצה לעשות דוקטורט על ביאליק ולא עלה בידו מאיזושהי סיבה לא יודעת. תראה, שנים אחרונות שלי איתו היה נתק גמור, לא יודעת מה הוא עשה ולא רציתי לדעת. אוקיי. הוא היה ביד כזאת שאחזה בו, לא התראינו, הוא לא ראה את זיו. הוא לא שיתף את זיו בשום דבר. על איזה שנה את מדברת כבר, שהתחיל הנתק ביניכם? אני מדברת מקרוב לשנת 90, ב-91 היום. אז אנחנו נדבר רק על עד השנים שהייתם ביחד, על אחרי זה אנחנו לא נדבר, כי זה נושא טעון, הוא חבל ש... אתה יכול לדבר, הגט שלנו היה ב-91. כן, מחוזי תל אביב, אני יודע. במספר שנים לא קטן, הוא חי חיים כפולים. כן, אני לא רוצה לדבר על זה, את יודעת, כי... לא חשוב, אני אמרתי את שלי. כן. ואני ידעתי עליהם, ואני קיבלתי את זה. אבל זה שהוא הדיר את זיו מחייו, כן, טוב. זה היה קשה מאוד.
מדוע הוא הדיר את זיו? כי זיו לא קיבל את האישה. אז אולי בעצם זיו הדיר אותו, כעס עליו. זה אולי היה סוג של זיו לא רצה לשמוע. איפה מדיר, איפה מראים שאין לך בן? כשאתה יושב על הבמה ומדבר על הקיבוץ, לא מזכיר, לא מדבר, סליחה, לא מזכיר, אתה תראה את זה בתוכניות טלוויזיה, שג'קי לוי מדי פעם חוזר עליהם וצריך להפסיק עם זה, אבל אני בקבוצות אף פעם לא מדברת על זה, זה רק איתך. כן, אוקיי. הוא לא היה מזכיר. מה? בואי. She said she you have a phone call. You have a phone call. Nimi. Imira, Smira. Zmira? Smira.